גבר הולך לאיבוד דרך מרפסת בין שיחי השרף ומתנדנד שהרוח נכנסת ונעזר ונושר בסתר אל תהי כועסת ומאוהב תבוא אליו לפעמים הוא נרגש שאת פה יש לו דרכים משונות את אוהבת אותו יש לו דרכים משונות את אוהבת אותו אוהב זמזם שיר ישן נפצע בעורפו מעץ השסן מצוות בשושן בוץ דבק מעקביו אל תהי כועסת ומאוהב תבואי אליו לפעמים הוא נרגש שאת פה יש לו דרכים משונות לומר לך שהוא אוהב יש לו דרכים משונות לומר לך שהוא אוהב שהוא אלקנה מרציאנו, האחד של שרית לגמר, בביצוע הנהדר שלו, שעוד הלך ונהיה יותר נהדר עוד מאז האודישנים. הוא נורא מתרגש, אני רואה. מה, אלקנה, דבר אליו. מתרגש מאוד. תן לי את הרגש שלך, זה הזמן. תגיד את האמת. מה? מתרגש. הוא באמת מתרגש. שרית, אולי תעזרי לו. למה מגיע לו להיות בגמר? כי יש לו קול ענק, הוא זמר ענק. מיוחד, אותנטי. הוא עבר פה שינוי משמעותי בתוכנית הזאת. הוא בא אלקנה אחר לגמרי והפך לאלקנה המדהים, שלא פוחד לנסות דברים חדשים, זורם איתי, ואני חושבת שהוא ראוי להיות איתנו בגמר. שלום לכם גולשי דיבויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעים נוספים, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.